תודה באמת על המיזם, נראה לי שאתם עוסקים פה בדברים חשובים, כי להביא קצת תיאוריה או אידיאולוגיה, תכף נראה מה ההבדל ביניהם לציבור, זה סוג של שליחות, לכן אני מודה למי שמארגן את המיזם, תודה גם לאילן. באמת הולכים לדבר על ליישם תיאוריה של לואי אלתוסר, פילוסוף צרפתי, וננסה להגיד כמה מילים על פוליטיקה ישראלית. אני לא יודע אם סוף סוף נבין את הפוליטיקה הישראלית, זה חידה עבור כולם, ולמעשה טוב שזה נשאר חידה, אבל ננסה, כן, ככה, אבל ננסה לתת כמה קווים אולי, ולשאול אולי כמה שאלות בנוגע לדברים האלה. כשמדברים באמת על לואי אלתוסר, היה מחקר לאחרונה בסוג של אנתרופולוגיה של אקדמיה, מחקר מעניין. והם שאלו אקדמאים מה הדעות שלהם לגבי חוקרים שונים בתחומים שונים, אנשים חשובים. לואי אלתוסר היה מן הסתם אחד המומחות של מאה ה-20. אבל לא באמת ביקשו מהם תשובה, אל תגידו לנו מה אתם חושבים. מה אתה חושב על מישל פוקו? ואז יש את הג'סטר, כן? תווי פנים משתנים. ואז למעשה הקליטו את התווי פנים. ולמעשה מישהו מרכיב את המצח, מדובר במישהו חשוב. אז כשהגיעו באמת ללואי אלתוסר, אז הוא זכה לשינוי בהבעת פנים מסוג של אוי, זה תמיד אוי. ויש סיבה טובה לזה. קודם הוא אחד הפילוסופים הלא ברורים של מאה ה-20. לקרוא בלואי אלתוסר, עדיף לקרוא עליו ולקרוא אותו. אני גם מתייחס לכל העניין של הכתיבה שלו, כתיבה מאוד מורכבת, מאוד מסובכת. חוץ מזה, בדרך כלל אנשים יש להם איזשהו קשר לאקדמיה, שמעו על אלתוסר כמה עובדות שהן נכונות, ושהוא השתגע, זה נכון, הוא בילה כמה שנים במוסד, שהוא רצח את אשתו, וגם זה נכון. הוא חנק אותה והוא נותן פירוט מדויק איך הוא עשה את זה באוטוביוגרפיה שלו שהוא כתב, אז מי שהתאים את זה לכם גם לקרוא אוטוביוגרפיה שלו, למעשה הוא מתאר בדיוק מה הוא ראה בעיניה, וזה פשוט קטע מדהים. הוא זוהה אחרי זה כחולה נפש, אחרי זה הוא שוחרר, כתב את רוב הכתיבה שלו, היה מאוד פרודוקטיבי גם כשהוא היה במוסד לחולה נפש, ולמעשה התיאורים האלה הם קיימים, זה נכון, הוא כן רצח את אשתו, זה לא מיתוס. בכלל כל האסכולה הזאת שאני הולך לדבר עליה היום של פילוסופיה הצרפתית של שנות ה-60 מאוד קשורה למחאה של סטודנטים גם נגד קפיטליזם ונגד המלחמה בווייטנאם, אם זה אסכולות בארצות הברית. באירופה זה יותר באמת אלתוסר וסטרוקטורליסטים אחרים כמו ניקוס פולנצס, ויותר מאוחר מישל פוקו, שאגב פוקו היה תלמיד של לואי אלתוסר. אז, ואין כאן מישהו שלא מכיר את פוקו, נכון? פחות או יותר, שמעו? לא? אוקיי, אז בסדר, נתחיל לאט לאט. אז יש לנו באמת אולי מישהו, אם אנחנו רוצים להגיד מיהו הפילוסוף הכי חשוב של מאה ה-20, אז אנחנו אומרים מישל פוקו. אז גם חשוב לדעת מי היה המורה שלו, ובאמת לואי אלתוסר היה המורה שלו. אז כל הדברים האלה אנחנו באמת יודעים עליו, וכל האסכולה הזאת שבוא ניתן להם שם כרגע, נקרא להם סטרוקטורליסטים, כרגע זה לא משנה מה זה אומר, אני אגדיר את זה ביותר מדויק בהמשך. הם באמת מבחינת החיים האישיים ומבחינת איך שהחיים שלהם הסתדרו לא משהו. זאת אומרת, לואי אלתוסר שמעתם מה קרה לו, פוקו גם כן מת מאיידס, ופולנצס גם כן התאבד. למעשה שלושת החבר'ה הכי חשובים מהאסכולה הם לא גמרו טוב. אז למעשה מדובר באיזשהו אולי ייאוש, ותמיד מנסים לקשור את זה לתיאוריה. נו ברור, כי הם לא רואים אור בקצה המנהרה. קפיטליזם מבחינתם זה חושך, חושך, חושך. ולכן מבחינתם, אם אין אור בקצה המנהרה, אז אולי באמת זה איכשהו קושר את זה לאיך שהם סיימו את חייהם. אבל לא כל כך למהר, אני לא, באקדמיה אנחנו נזהרים למהר עם המסקנות ולהגיד שבאמת התיאוריה של ייאוש ותיאוריה של באמת אכזבה מהקפיטליזם
מאופן בו הפוליטיקה מתנהלת ובאופן בו יש השפעה של הון על החברה ויחסי מדינה-חברה מושפעים מאוד מקבוצות הון גדולות. למעשה הייאוש הזה, אם זה מה שהוביל להתאבדות בסופו של דבר, אנחנו נעמיד את זה בסימן שאלה כרגע, כן? לא נענה. אבל להתחיל את כל הסיפור של בדיקה של אלתוסר ופולנסס ואחרים, כמובן צריך ללכת קצת אחורה בהיסטוריה של הרעיונות ולהגיד אולי כמה מילים על הפילוסוף גם כן מאוד חשוב של מאה ה-19, גם כן של השמאל, אפשר להגיד, מכונן של השמאל הרדיקלי. כמובן מדובר בקרל מרקס. קרל מרקס במאה ה-19, למעשה כשהוא הסתכל על המצב של העובדים, ואתם יודעים שמדובר במהפכה התעשייתית, מדובר בניצול מאוד מאוד ציני של עובדים במדינות אירופה המתפתחות, וכשהוא הסתכל על ההשפעה של הון על השלטון, למעשה קרל מרקס נתן לנו כמה נוסחאות של התפתחות הציוויליזציה, לאן אנחנו הולכים. והטענה הייתה שאנחנו הולכים לקראת מהפכה, הולכת לקרות מהפכה, ואת המהפכה הזאת יובילו אנשי פרולטריון, אנשי מפלגה, שהוא קרא להם מפלגת אוונגרד. אנשי מפלגה הזאת התארגנו, ויש כמה תנאים להתארגנות הזאת. הם התארגנו כשפועלים יתחילו לזהות את עצמם כקבוצה, הם יתחילו לראות חברים אחד בשני, תתהווה תודעה מעמדית. הם יתחילו להיות חברים כולם, והם יבינו מי אחראי על כל הניצול הזה, מי אחראי על כל החיים הרעים האלה של עבודה של 18 שעות ביום של ילדים במפעלי טקסטיל. ברגע שהם יזהו מי האשם, אז הם יתארגנו ופשוט הם יורידו את השלטון שהוא מייצג את האינטרסים של האנשים האלה, כי המדינה מבחינתו של קרל מרקס, הפוליטיקה והמדינה וכל מה שנגזר מהמדינה, כלומר אידיאולוגיה, תרבות, דת, כל הדברים האלה הם לא אחר אלא למעשה כלי שמשרת את האינטרסים של בורגנות, כלי שמשרת את האינטרסים של הון גדול. אז קרל מרקס למעשה נתן לנו כמה נוסחאות להתפתחות היסטורית, התפתחות ציוויליזציונית. משתמש בשיטות פילוסופיות מורכבות, אבל כמובן שלא ניכנס אליהם היום, אבל קרל מרקס נתן מין תחזית. אם המדינה היא ניטרלית, מדינה נתפסה כגוף ניטרלי, ויש קבוצה שהשתלטה על המדינה. בכל התקופות בהיסטוריה זה תמיד היו הקבוצה של אלה שיש להם הון, אלה שיש להם כסף. עכשיו, אם המדינה ניטרלית, אז מה שצריך לעשות למעשה זה לקחת את המדינה מידיים שלהם, כי שוב פעם אני מצטט את מרקס בציטוט חופשי, state is nothing but a tool. המדינה היא שום דבר אלא כלי בידיים של הון. תמיד היא משרתת את האינטרסים של הון. עכשיו, אם המדינה נתפסה כמשהו ניטרלי, ויש קבוצה שנשלטה עליו, ששולטת על המדינה, כן? אז למעשה אפשר להוריד את הקבוצה הזאת, אפשר אפילו לפגוע בה בצורה אלימה, ואין מנוס כאן, מרקס חשב, אין מנוס מאלימות. אלימות היא חלק הכרחי ובלתי נמנע של מהפכה. כי שוב פעם, הוא לא דיבר על הפיכה, לא שינוי של משטר או שלטון, אלא דיבר על שינוי חברתי, מהפכה חברתית, כשאנשים יוצאים לרחוב ולמעשה יוצרים סדר חדש, כן? מבטלים את הסדר הקפיטליסטי ויוצרים משהו אחר, הולכים לחברה צודקת יותר, שוויונית יותר, ומרקס חשב שזה הולך להיות די קל לעשות את זה, מכיוון שהמדינה מבחינתו של מרקס נתפסה כמשהו מאוד ניטרלי, ואפשר, כרגע יש קבוצה ששולטת עליה, זה ההון, אפשר לראות את זה, אפשר להוכיח את זה, איך ההון שולט על הפוליטיקה. אנחנו לא צריכים, אנחנו רק פותחים את הרשימה של 20 משפחות הכי עשירות, 100 משפחות הכי עשירות בעולם, אנחנו מוצפים בנתונים האלה, כן? וכל סיפורי השחיתות זה למעשה עוד הוכחה אמפירית לשליטה של הון, לקיום בין הון לשלטון, ולמעשה אנחנו, כל פעם שאנחנו רואים עוד פעם שלטון משרת את האינטרסים של שטראוס, של משפחות הכי, דוגמה, כן? של משפחות הכי עשירות בארץ, אנחנו אומרים, נו מה? מרקס צדק, כן? ההון שולט. עכשיו, על פניו זה נראה נכון, וזה נראה, אנחנו גם יכולים להוכיח את זה באמצעות הרבה מאוד דוגמאות מחיינו יום-יום, כן? אנחנו לא פותחים שוב פעם עיתון, ואנחנו רואים שוב פעם הוכחה לתזה הזאת. אבל לא כל כך נכון. לא כל כך נכון.
וכאן בדיוק נכנס דויאל קוסר. עכשיו, מה לא כל כך נכון בכל התזה של מרקס? האם בכלל אפשר לחשוב על המדינה כמשהו ניטרלי? האם מדינה זה באמת גוף ניטרלי? או שיש לו איזשהו אפיון? מדינה היא למעשה גוף שיודע לשרת לא כל המעמדות ולא כל הקבוצות, אלא שהיא בנויה ככה, שהיא משרתת תמיד אינטרסים של אותה קבוצה, כן? תמיד של הון. עכשיו, איך אנחנו עוסקים עם זה שאנחנו לא נראה את זה במציאות? אנחנו רואים מחאה, ואנחנו רואים למחאה יש גם הישגים, למשל דוח טרכטנברג ויישומו, אפילו יישומו החלקי. זה סוג של תוצאות של המחאה של הקיץ האחרון, נכון? אז אנחנו יכולים להגיד, רגע, אם ההון שולט על המדינה, אז טרכטנברג זה כנגד האינטרסים של הון. אז איך קורה שהטרכטנברג מיושם, אפילו חלקי? זה לא מסתדר עם התיאוריה המרקסיסטית, נכון? כי תיאוריה המרקסיסטית אומרת מה שנוגד את האינטרסים של הון. פשוט לא קורה, כי המדינה משרתת פרסה אינטרסים של הון. זה מסתדר מסיבות פרקטיות פרגמטיות, שצריכים שקט תעשייתי. אוקיי, עכשיו זה בדיוק צריך לתרגם, מה זה השקט התעשייתי? אגב, ביבי גנז את המסמכים. לא, אנחנו מדברים באופן כללי. על כל פעולה של מדינת רווחה, על כל פעולה שיש למעשה מדינה הופכת להיות חברתית יותר, נותנת יותר זכויות חברתיות, וזה יכול לבוא בכל מיני תחומים, בתחומים של רווחה, בתחומים של חינוך, בתחומים של בריאות, דוגמה קלאסית בארצות הברית כמובן בשנתיים האחרונות, שהובאו שם רפורמות של בריאות. אבל בכל פעם שמדינה הולכת לקראת העם, אנחנו אומרים, זה לא מסתדר עם התיאוריה המרקסיסטית הקלאסית. כאן צריך לחשוב באמת על משהו יותר מתקדם ויותר מורכב, על איך מדינה משרתת את ההון בלי שהיא משרתת את ההון אותו במישרין. ועל השאלה הזאת מנסים לעלות באמת סטרוקטורליסטים. הסטרוקטורליסטים הם פחות חושבים במונחים, איך קראנו מדינה? כלי, אינסטרומנט בידיים של הון. אז הם פחות חושבים במונחים אינסטרומנטליים, כן? מבחינתם, השחקנים בפוליטיקה הם פחות חשובים. מה שחשוב מבחינתם זה יותר הסטרוקטורות, כן? המבנים החברתיים. מבנים החברתיים זה מכלול יחסי גומלין בין בני אדם. ככה נגדיר את זה בצורה מאוד פשטנית אנחנו צריכים את ההגדרה הזאת בשביל להמשיך לנהל את הדיון. אז אם יש לנו את הסטרוקטורות, והסטרוקטורות למעשה בהם אנחנו לא רואים אולי, סטרוקטורות אין להם אפקט של סיבתיות, אבל אנחנו כל הזמן יכולים לראות את האפקטים של הסטרוקטורות. אני אתן אולי דוגמאות, תכף אני אפתח קצת תיאוריה ואז אנחנו ניכנס לדוגמאות, כן? דוגמאות כמובן מפוליטיקה ישראלית ומכל מיני מקומות. אז צריך לפני זה להגיד כמה דברים תיאורטיים, כי שוב אלת'וסר וגם פולנצס הם סטרוקטוריסטים, הם מאוד בדרך כלל הכתיבה שלהם מאוד מורכבת. למה היא הופכת להיות מורכבת? כי הם מפסיקים להסתמך על אמפיריקה, כי אמפיריקה לא מעידה על דברים שיכולים להכריח את התזה המרקסיסטית, כן? ואז הם צריכים לחשוב על איזשהם מודלים אבסטרקטיים על מנת להוכיח את התזה. צריך לחשוב על המדינה שמשרתת את האינטרסים של הון בלי לשרת את ההון. או להפך, מדינה משרתת את האינטרסים של הון דווקא כשהיא לא משרתת את האינטרסים של הון. כלומר, כשהיא יוצרת אצטלה או אשליה הזאת שהיא לא משרתת את האינטרסים של הון, דווקא ברגעים האלה המדינה משרתת את ההון בצורה המושלמת ביותר. כלומר, המדינה היא כלי אולטימטיבי בידיים של הון, שהיא לא ממושמעת. וזה למעשה במילים הפשוטות, הפיתוח של אלת'וסר ושל פולנצס, שלמעשה הם עובדו ביחד לתיאוריה המרקסיסטית הקלאסית. אני אחזור על זה ואז נתחיל לפתח את זה. שוב פעם, המדינה על ידי זה שהיא לא משרתת את האינטרסים המיידיים של הון, משרתת את ההון בצורה האולטימטיבית ביותר. אתה קראת לזה שקט תעשייתי, זה נכון. במילים פשוטות אפשר לקרוא לזה שקט תעשייתי. עכשיו, איך זה קורה? איזה מנגנונים יש למדינה שמאפשרים למדינה לשרת אינטרסים של הון בלי לשרת אינטרסים של בעלי הון, כן? זאת אומרת, שימו לב, אנחנו כבר עושים את ההבחנות האלה. כי זה בדיוק ההבחנה, הבעיה שהיה לסטרוקטורליסטים עם התיאוריות האינסטרומנטליות.
כתיאוריות אינסטרומנטלית רצו להתמקד באליטות. אבל לא תמיד ראו את הקשר הזה בין אליטות לבין שלטון. ולהפך, אנחנו רואים שגם תמיד מדינה יוצאת כנגד ההון. תסתכלו איך מדינה יודעת גם להעניש את ההון. ראו את משפט אולמרט, כן? מדינה יודעת לצאת כנגד האינטרסים של הון. גם הון צריך כל הזמן